מה שבא, מה שבא, מה שבא, מה שבא סבבה, מה שבא, מה שבא, מה שבא סבבה. הלכתי קילומטרים לא שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר אבל אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל העיר הזו נמה אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשע שבו אני המלצה ואף אחד לא השאיר לי קשר קופצו של הבריכה אבל אין במים ערום על הבמה וכולם תקנים לי את העיניים שרוצים אומרים לי יאללה בוא שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא פה אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד שום דבר לא בטוח כל כך הרבה התפרקויות שבא לי להקיא קפה שחור סיגר דבלי סקס for free מי אני מה אני רוצה להיות נשק את היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לעודד מסתיר סימנים שהולך להתמודד רציתי צמחוני בסוף טורף בשר הבטחתי לעצמי לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה קורס כבר יסדר לי את הקופסה מוצא בתירוץ זה נשאר על הקורסה מכבד שעון ל9 קם ב9:40 חרשי בפגישה ומאשים את הפקקים חולה על כדורגל אבל לא רואה משחק הולך הורים בשיניים ואני דוחף מבט רוצה להיות שמח אבל יוצא עצמי הראש שלי קרח וזה נושא כאוב רציתי ללמוד 5 שפות לפחות בסוף אני לומד לעשות לי הנחות בילויים, תענוגות, בחורות חסר עצם חסרה לי אחת ומהר אני לא צבוע, יש לי כושר הסתגלות לא, אני לא משוגע אבל לא תזיק לי הסתכלות מה שבא מה שבא מה שבא מה שבא סבבה מה שבא מה שבא מה שבא מה שבא סבבה להיות אני להרוויח אבל לא להפוך לחומרני רוצה לקנות הכל בלי לשקוע בחובות רוצה טלוויזיה אבל לא את הפרסומות לפעמים נראה לי קל לשתוק לא לדבר להביא סגנון אחר לא למהר לא לחתן רוצה להתחתן אבל לא להתבגר רוצה לעשן אבל לא להתמגר עמוק בתוך העשור הרביעי לחיי ועל כל השאלות עוד עונה באולי טוב לך אולי רע לך אולי מבסוט אולי עייף אולי רעב אנשים בגיל שלי עושים הון אני עושה ביד וממשיך לרטון חבר'ה בגילי מנהלים את העולם אני יושב מגרבץ, שונא את כולם אין לי כוח לקום, אין לי כוח לישון אין לי כוח לטלוויזיה, לדיסקים, לרדיו, לעיתון קטונתי מנסות לקלוט מה עליי עובר לא בא לי לשתוק, לא בא לי לדבר אנשים בגילים מצאו, אין לי כוח לחפש אנשים בגילים